על ההזמנה להיות כאן איתכם היום. ממש שמחה לדבר על חוק שכר שווה לעובדת ולעובד, חוק שווה, וכמובן התיקון החדש של החוק הזה, שהוא לא פחות ממהפכה חברתית, שאנחנו כמובן נשמח שתתגייסו יחד איתנו, כדי באמת לנצח את הפערים המגדריים ולשפר את תעסוקת הנשים בשוק העבודה. קוראים לי מרים קבהה, עורך הדין מרים קבהה, ואני הנציבה הארצית של נציבות שוויון הזדמנות בעבודה, ונתחיל את ההרצאה. אוקיי. אז מה היא נציבות שוויון הזדמנות בעבודה שאני עומדת בראשה? הנציבות היא יחידה ממשלתית שהוקמה בשנת 2008 מכוח סעיף 18א לחוק שוויון הזדמנות בעבודה, במטרה להילחם בכל תופעות האפליה בשוק העבודה הישראלי. הנציבות היא יחידה של משרד הכלכלה והתעשייה, וכמובן יש לנו סמכויות משפטיות והסברתיות. בסמכויות המשפטיות אנחנו תובעים מעסיקים מפלים, מייצגים ונותנים ייעוץ משפטי לעובדים שמתלוננים על אפליה, וכמובן עושים המון פעילויות הסברתיות, כמו שאני עושה עכשיו, כדי לרתום את המעסיקים כשותפים למסע שלנו, לתת באמת, לתת הזדמנות שווה לכל עובד ועובדת בשוק העבודה. עכשיו, חוק שוויון הזדמנות בעבודה אוסר על אפליות מהרקעים הבאים: אסור להפלות עובד בקבלה לעבודה או בפיטורים בעבודה, אסור להפלות עובד או דורש עבודה על רקע עילות האפליה האלה, ממש סעיף מאוד מאוד רחב. אסור לא לקבל מישהי בגלל שהיא בהיריון, אסור לפטר מישהו בגלל שהוא עושה שירות מילואים, אסור להפלות בתנאים בגלל הגיל וכו'. אז זה החוק וזה המנדט שלנו, באמת אנחנו מטפלים בכ-1,000 פניות בשנה, ושני שליש מהפניות הם של נשים, דבר שמעיד באמת על כך שגם שאנשים הם 50% מהאוכלוסייה ומשולבות בכל ענף במשק, עדיין חוות קשיים בלמצות את הפוטנציאל שלהם בשוק העבודה. אני הולכת קצת ככה לדבר היום על חוק שכר שווה לעובדת לעובד, על סעיפי החוק, על פסיקה רלוונטית, כדי שתבינו מה, באמת, במה מדובר, וגם אני אתייחס אחר כך לחוק ולשאלות שאנחנו נתקלות בהם הרבה, ואם יש שאלות תוך כדי, אני אשמח שתכתבו לי בצ'אט ואני אנסה לענות על השאלות. אז קצת ככה מבט מהיר על מה קורה בשוק העבודה. אז כמובן שוק העבודה הישראלי הוא ממש, אחוז האבטלה חזר להיות נמוך כמו שלפני הקורונה. רואים ששילוב הנשים בשוק העבודה הוא ממש גבוה מאוד, אפילו בהשוואה למדינות ה-OECD. יש לנו בעיה בשילוב נשים ערביות, אבל הממשלה משקיעה הרבה כדי באמת לשלב את אותן הנשים, אבל מה שמאפיין את הנשים הישראליות בכלל, שהן גם אימהות, יש להן משפחה, וגם מטפחות קריירה, מה שאנחנו לא מוצאים בהרבה מקומות אחרים בעולם. אז במקום הזה, באמת אנחנו במקום, ישראל במקום טוב בהשוואה לעולם. אבל אם היינו, מבחינת ייצוג כמובן, אם אנחנו מדברים על איכות התעסוקה, ועל שמתבטאת כמובן בשכר, אנחנו רואים שבישראל קיימים פערים כרוניים. במשך המון המון שנים ואנחנו לא מצליחים לסגור אותם. הפערים היום עומדים על 32% בין אישה לגבר, לפי הנתונים על המס, ובאמת נתון שהוא לא זז זה המון המון שנים, ובאמת יש לו הרבה סיבות, תכף אנחנו נתייחס לזה, אבל זה נתון קשה ושם את ישראל במקום לא טוב. תראו, הפערים הם נחלתם של כל של רוב אוכלוסיות המדינה, רוב האוכלוסיות. אנחנו רואים אותו גם ביוצאי אתיופיה, גם בתעסוקת ערבים, גם בתעסוקת יהודים שאינם חרדים, אבל גם בתעסוקת החרדים. מקודם ראינו פה רגע שתעסוקת החרדיות
החרדיות משולבות בשוק העבודה אפילו יותר מהחרדים, אפילו גם זה לא עזר להם, לא עוזר להם כל כך, ובפערי השכר אנחנו רואים שהן מסתכלות פחות בממוצע ממה שגבר מסתכל. עכשיו, אנחנו פשוט אומרים, האם באמת, כאילו אולי זה, זה, זה משהו קשור ל, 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 לאקדמיה, לתארים, אנחנו רואים שגם כאשר הנשים רוכשות תארים וממש תארים מתקדמים, זה לא עוזר לצמצם את הפערים, אפילו אנחנו רואים שהפערים אפילו גדלים ככל שהתואר גדל, וזה לא הבשורה שאנחנו רוצים להגיד, אבל יש פה כשל שוק שהוא ממש צריך לטפל בו. כשל שוק, בעיה חברתית במדרגה הראשונה, שהנשים לא מקבלות את התמורה ההולמת על ההשקעה שלהם בשוק העבודה. עכשיו, תראו מה קורה בהשוואה לעולם. פערי שכר מגדריים בכלל הם לא משהו שנחלתה של ישראל בלבד. זו תופעה עולמית שכל העולם כמעט ממש סובל ממנה, אבל תראו איפה אנחנו מדורגים בהשוואה למדינות ה-OECD בהקשר הזה, בהקשר של פערי שכר. זה השקף של 2018, אנחנו היינו מוקמים במקום השלישי מאחור, במקום הלא מכובד, ותראו מה קרה בשנת 2021, אנחנו הידרדרנו למקום השני מאחור, כך שבאמת אצלנו זה מקבל משנה חשיבות הטיפול, והטיפול בעניין הזה זו בעיה שהיא נוכחת וצריך באמת להקדיש לה את הזמן ואת המשאבים. אנחנו בנציבות שוויון הזדמנות בעבודה מפרסמים מדי שנה מדד הגיוון. המדד הוא כלי מחקרי בשיתוף פעולה עם הלמ"ס ועם אוניברסיטת תל אביב, החוג לאנתרופולוגיה וסוציולוגיה, פרופסור סנדרה כלב. ואנחנו לוקחים ענפים הרבים במשק ומפלחים אותם, רואים, בודקים בכל ענף כמה ערבים, חרדים, יוצאי אתיופיה, אבל גם כמה נשים נמצאים בכל ענף, כמה ייצוג של הנשים ומה פערי השכר שמהם סובלות הנשים בהשוואה לגברים בענפים. תראו, זה התרשים של המדד, ואנחנו יכולים לראות שבאמת בהשוואה בין נשים אקדמיות לנשים לא אקדמיות, תראו מה קורה פה, רגע, מה קורה בענף המשפטים בחשבונאות, אנחנו רואים שבאמת הייצוג של הנשים הוא מעל לאחוז שלהם באוכלוסייה, והן מסתכלות ממש כ-80% מהשכר של הגברים, אבל מה קורה כשהן רוכשות תואר אקדמי, אנחנו רואים שגם אחוז הייצוג שלהם יורד, אבל גם השכר שלהם יורד, כלל בענף הביטוח. בענף הביטוח אנחנו רואים שהייצוג שלהם כשהן לא אקדמיות הוא 1.45, והן מסתכלות 64% מהגברים, וכשהן רוכשות תואר אקדמי, כלומר עוסקים בליבה, של המקצוע, אז הן, הייצוג שלהם גם יורד, אבל השכר שלהם ממש יורד דרמטית. הן מסתכלות כמעט 60% ממה שגבר מסתכל שם. עכשיו, זה כמובן מדובר בממוצעים, אבל זה אומר שהנשים לא במקצועות, בתפקידים הבכירים, וכמובן, כאשר הן לא אקדמיות, הן לא מתעסקות בליבה של המקצוע. יש המון סיבות למה זה קורה, בסדר? יש את האפליה הישירה שממש נוגעת בבסיס, כאילו יש מעסיקים שמשלמים לאישה פחות מגבר על אותו תפקיד, בסדר? ויש את הסיבות הסטטיסטיות, ההטיות או הדברים שקורים בשטח. אז נתחיל מזה שהרבה מעסיקים מתייחסים לעבודת הנשים כאל משכורת שנייה, היא לא המפרנסת העיקרית בבית. תתפלו, אבל זה עדיין קונספציה רווחת בין המעסיקים, אז הגבר משלמים יותר, וכמובן יש את הנושא של הבידול התעסוקתי, שנשים מוסללות למקצועות נשיים, לתפקידים נשיים שבהם אין לצידם שכר גבוה. יש את כמובן המיעוט של נשים בתפקידי ניהול בכירים,
וכמובן כל מיני נורמות תעסוקתיות שמונעות מהנשים להתקדם, כמו שעות עבודה, הערכת העובד על פי מי שסוגר, מי שמחבט האור אחרון במשרד, לא על פי תפוקות, כל הנושא של אחריות הורית שנופלת בעיקרה על הנשים, הן צריכות לצאת מוקדם, הן צריכות להוציא את הילדים, ואז לא מאפשר להם לעשות שעות נוספות. אז כל הנורמות האלה במקומות העבודה שלא מאפשרות לנשים לשלב בין קריירה ובית, זה משהו שבאמת גורם לפערים האלה. תראו, בשל העוול ההיסטורי שנגרם לנשים לאורך שנים, בשנת 96 חוקק חוק שכר שווה לעובדת ולעובד. החוק באמת קובע שאם יש לנו אישה וגבר שעושים אותה עבודה, אוקיי? או בלשון החוק, עבודה שווה בעיקרה, או עבודה שוות ערך, אוקיי? הם אמורים לקבל אותו שכר. וכשאנחנו מדברים על אותו שכר, אותו שכר כולל שעות נוספות, כונניות, ביגוד, ממש כל הטבה נוספת שנחשבת חלק מהשכר. בסדר? ממש החוק מתקדם וחשוב, וכמובן, החוק מתייחס גם למתי אפשר לשלם שכר לא שוויוני, אם מדובר בתפוקה או איכות העבודה או ותק או הכשרה או השכלה, זה משהו שבאמת, אם זה יכול להצדיק את הפערים, אבל לרוב אם יש לנו אישה וגבר שעושים אותה עבודה בדיוק או עבודה שווה במהותה, צריכים לקבל אותו שכר. בהקשר הזה מפורסם מאוד בגץ הום סנטר, כאשר אישה וגבר עשו אותה עבודה, עבדו בהום סנטר, והאישה היום אחד מגלה שהיא מרוויחה 35% פחות מהגבר, למרות שבאמת הם עושים אותו תפקיד בדיוק. הוגשה תביעה, האישה הגישה תביעה, ואז כששאלו את הום סנטר למה היא עשתה את זה, אמרו, ניהלנו מסע ומתן עם שניהם. האישה זה הסכום שהיא ביקשה, והגבר זה הסכום שהיא ביקש. עכשיו, הפסיקה אומרת שגם אם, גם אם מדברים, גם אם מנהלים מסע ומתן, וגם אם באמת זה מה שהאישה מבקשת, החוק אוסר על הדבר הזה, וברגע שהם עושים אותו תפקיד, או שאתה מוריד לגבר, או שאתה מעלה לה, אבל אסור שזה יהיה באמת, שזה יהיה המצב. ובבגץ גורן נקבע, שדי בקיום הפערים, כדי להוכיח ראשית ראייה של האפליה. ואז הנטל עובר על המעסיק להוכיח שהוא לא הפלה, אוקיי? ואז באמת דרגת כושר יותר גבוהה, והמעסיק צריך להוכיח שהוא לא הפלה. עכשיו, אנחנו יודעים שיש פערי כוחות בשוק, במקום הזה. האישה אין לה יכולת לדעת אם היא מופלית. כל הנושא של שכר הוא טאבו, משהו שאסור לדבר עליו. האישה במקום העבודה לא יודעת בכלל מה השכר שהעמית שלה לעבודה מסתכר, וזה באמת מקשה על הנושא הזה של איך אני יודע. חוק סעיף 7 אומר שלבקשתו של העובד יכול למסור לו כל נתון שהוא רוצה, אוקיי? אם הוא לא, אם אין בו פגיעה באמת בחופש הביטוי, חופש בהגנת הפרטיות של עובד אחר, ובאמת לצורך העניין שהוא מבקש. אבל גם הסעיף הזה לא הועיל הרבה באמת, ואנחנו לא ראינו הרבה תביעות של נשים בגין פערי שכר מגדריים, וגם לא ראינו שהפערי השכר בכלל במשק מצטמצמים. המחשה באמת לעניין הזה של פערי הכוחות והקושי של המעסיקים, של העובדים, לקבל לעובדות לקבל מידע, ראינו בתביעה של אחרונה נידונה בבית הדין, כאשר התובעת עבדה יחד עם 5 עובדים גברים, עבדו אותה וביצעו אותה תפקיד.
עכשיו, היא שמעה מאחד החברים שלה לעבודה שהיא ממש המשתכרת הכי נמוך מבין כולם. וכשביקשה את הנתונים מהמעסיק, כמובן המעסיק לא רצה להציג את הנתונים כדי שיעזור לה באמת להוכיח את התביעה. ואנחנו פה הצטרפנו כידיד בית הדין, לא יצגנו את התובעת, אבל ביקשנו באמת שהנטל, הפערים הוכחו, כאילו, היו נוכח, היא יכלה באמת לציין אותם, ובית המשפט קבע, כשאם באמת המעסיק אינו מציג את הנתונים או המסמכים לפי הדרישה של חוק שכר שווה ועוד ועוד, נטל הראייה עובר אליו להוכיח שאין פערים כאלה. לאור הקושי הזה ולאור המצב של הנשים בשוק העבודה, הקושי שלהם באמת לקבל את הנתונים והקושי באמת לדעת שיש פערי שכר, היה בשנת 2020, ביוני 2020, חוקק תיקון מספר 6 לחוק שכר שווה ולעובדת ולעובד, תיקון ממש מאוד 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 חשוב, ולפי התיקון הוא מטיל חובה על המעסיק, אוקיי? שמעסיק, המעסיק או מעסיקה כמובן, שמעסיקים יותר מ-518 עובדים, לערוך אחת לשנה שלושה דברים, דוח פנימי, דוח פומבי, והודעה לעובד או לעובדת בדבר פערי השכר המגדריים בארגון, אוקיי? תכף אני אפרט מה כל דוח, מה כל דוח יכלול, אבל העניין הזה שהעובד לא צריך לבקש את הנתונים האלה, לא ישים אותו במקום לא ישים במקום של האם לבקש, לא לבקש, ואיך יתייחס המעסיק לבקשה שלי. העובדת והעובדים כמובן, אבל בעיקר העובדות אמורות לקבל פעם בשנה דיווח של איפה, מה גובה הפערי השכר בקבוצה אליה היא משתייכת בארגון. הסעיף כמובן, הסעיף אין מסמיך בנוסף את נציבות שוויון הזדמנות בעבודה. אם העובד או עובדת לא מקבלים את ההודעה הזאת והמעסיק לא מפרסם את הנתונים, הם יכולים לפנות לנציבות השוויון שיכולה להורות למעסיק, לחייב אותו למסור לידיה את הדוח הפנימי ואת ההודעה לעובד. כמובן שזה משהו באמת אנחנו הולכים להשתמש בו הרבה. החוק אמור, התיקון חוקק בשנת 2020, והוא אמור להיכנס לתוקף ביוני הקרוב, בראשון ליוני. עובדים בחברות, במקומות עבודה שהם מעל ל-518, או עובדים ועובדות שעובדים בארגונים הנמנים על התוספת הראשונה, שהן עמותות או גופים תוקצבים, אמורים, שזה אז באמת גם אם המקום הוא פחות מ-518, אמורים לקבל הודעה, כמו שאמרתי, שאומרת איפה הם נמצאים, לאיזה קבוצה הם משתייכים בשוק העבודה, ומה אחוז פערי השכר המגדריים באותה קבוצה. עכשיו, החוק הוא חוקק בחקיקת בזק, ואנחנו מודעים לכך שיש בו אי בהירויות מסוימות, ולכן כינסנו בנציבות השוויון שולחן עגול, בנוכחות הרבה נציגים, נציגי מעסיקים ונציגי עובדים ועמותות למיניהם, וממש ניסינו ככה לחשוב על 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 האתגרים ואי בהירויות ולספק להם מענה מסוים, כדי שנקל עליכם המעסיקים, נקל על המעסיקים לעשות המלאכה, ובסוף כדי באמת לגרום ממש לעניין הזה להיות מבוצע, כי זה באמת חובה חוקית שאנחנו חייבים להתייחס אליה. אז עלו הרבה שאלות, כמו איך מתייחסים לעובדי קבלן, ואיך מתייחסים לאיזה סוג של שכר ממוצע, ואיזה פילוח אנחנו עושים, ומה קורה עם מעסיק ציבורי. והכנתי לכם פה דוגמאות, קודם כל, של איך, קודם כל פרסמנו הנחיות, כל מה שאני הולכת לדבר עליו עכשיו נמצא באתר הנציבות,
במסגרת ההנחיות שפרסמנו, אתם יכולים להיכנס ולהסתכל ולראות באמת איך עושים את הדוחות האלה, וכמובן אנחנו זמינים בשבילכם לכל שאלה ולכל הבהרה בעניין. אז בואו נתחיל עם הדוח הפנימי שכל מעסיק אמור לפרסם. עכשיו תראו, יש דברים שהם בגדר המלצה, גם כל הדוח הזה אני חייבת להגיד שהוא המלצה. מעסיקים יכולים לעשות מה שמתאים להם מבחינת היישום של החוק, כמובן הדוח חייב להכיל את דרישות החוק, אבל הוא יכול לא לדבוק בדוחות שאנחנו פרסמנו לדוגמה, ויכול באמת לעשות בהתאם לצורך שלו, אבל אנחנו מאוד ממליצים שהדוחות האלה יהוו בסיס לדיווח. אז נתחיל באמת שם המקום, התאריך, הענף שאליו הוא נמנע, מספר העובדים, וכמובן להתחיל לפלח את העובדים לקבוצות. איך עושים את הפילוח? כמובן מעסיק צריך לפלח, אנחנו מדברים על הפנימי. הפנימי הוא משהו, מסמך שנשאר אצל הארגון והוא לא אמור לפרסם אותו. הוא לא צריך לפרסם אותו גם ממש לצורכיו הפנימיים. אז הפילוח צריך לפלח את העובדים והעובדות בארגון לפי קבוצות. והקבוצות האלה צריך להקדיש להם זמן, הם צריכים להיות ברי השוואה, הם צריכים או שהם מדובר באותו תפקיד, או מדובר באותה דרגה, או מדובר בהנהלה ועובדים. כל פילוח שאתם תראו לי נכון, אבל פילוח שבאמת יאפשר השוואה בין העובדים והעובדות באותה קבוצה. אוקיי? אתם יכולים באמת לפלח לפי מהנדסים או כלכלנים, משפטנים, או ממש כל פילוח שאתם תראו לנכון, אבל העיקר שבאמת צריך להיות בר השוואה, וכמובן עונה על הגדרות החוק. עכשיו צריך לתת כינוי לקבוצה הזאת, להגיד כמה אחוז הנשים והגברים באותה קבוצה, מספר העובדים שיש בקבוצה, והצענו כמה אפשרויות חישוב של השכר. כמובן אני לא רואת חשבון, עורכת דין, אבל באמת בהתייעצות עם הרבה מומחים, אלה הנוסחאות שבאמת יכולות לאפשר לכם לעלות ולבדוק באמת אם קיימים פערי שכר מגדריים בקבוצה או לא. אז יש לנו את השכר המוצע לחודש של כל העובדים אצל המעסיק, חלקית ומלאה. זו הקבוצה שכמובן צריך לתת לה דעת. אפשר ללכת לפי שכר קובע לפיצויים, לציין שכר ברוטו ושכר ברוטו והפקדות. אוקיי? אנחנו ממליצים שתבדקו את פערי השכר בשלושת הרכיבים האלה, כי לפעמים השכר הוא לא קיים בבסיס השעות, בסיס השכר, אלא באמת בתוספות שמשולמות למעסיק. יש את השכר, יש לנו צריך למלא גם את השכר המוצע לחודש במשרה חלקית, גם במשרה מלאה, לציין את חלקיות ההעסקה הממוצעת שנמצאת בקבוצה, ולציין כמובן את כמה עובדים מסתכרים מתחת לשכר הממוצע ביחס למשרה מלאה, וכמה עובדים, אם יש כאלה, שהם משלימים להם שכר מינימום. אוקיי? כמובן, צריך לציין את הנתונים לפי עובדים ועובדות, ולציין את אחוזי הפער בין העובדות. עכשיו, זה המסמך שבאמת הוא גם בגדר תוכנית עבודה, אני ככה מתייחסת אליו. הוא חשוב כי הוא מעמיד את המעסיק פעם בשנה מול מראה ארגונית. מראה ארגונית שמספרת לו באמת מה קורה. ואנחנו ראינו את זה בהרבה מקומות, בהרבה ארגונים שהם הכי שוויוניים והכי באמת מטיבים עם תעסוקת נשים,
כשעושים את זה, רק כשעושים את זה עולים על הפערים. וכמובן, אנחנו כולנו תקווה שאחרי שהמסמך הזה נעשה, ועולים על, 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 על אפליה, על פערי שכר מגדרים, שזה יגרום למעסיק בשנה הבאה, או כאילו כשיראה את זה, לפתח פרקטיקות, כלים שתאפשר לאנשים באמת, לאפשר להם, כמובן אנשים, לצמצם את הפערים האלה. עשינו את הדוח הפנימי בתוך הארגון, יש שני דברים שהחוק מדבר עליהם. הדבר הראשון, כמובן, הוא הדוח הפומבי. הדוח הפומבי, ואנחנו כמובן, גם אנחנו גם המחוקק ערים לכל מיני סודות מסחריים ופגיעה בפרטיות וכו', ולכן לא צריך לדווח החוצה את הכינוי של הקבוצות, אוקיי? אפשר לקרוא להם 1, 2, 3, 4, א', ב', ג', מי שבאמת מרגיש שהוא בטוח די כדי לפרסם את השמות באמת עוד יותר טוב, אבל אתם לא מחויבים. מספיק שמזכירים את הכינויים, כינויים א', ב', ג', להגיד כמה קבוצות, ובכל קבוצה לציין כמובן את הפערי, את אחוזי הפערי השכר, שזה מה שמעניין. אז הכנו לכם פה גם דוח פומבי, כפי שאתם רואים, פה יש גם את הפילוח, גם ממש הכל באחוזים, לא צריך לציין את את השכר הממוצע או דברים מהסוג הזה. איפה מפרסמים אותו? החוק מדבר על פרסום פומבי, זה יכול להיות באתר של הארגון או כל חלופה פומבית אחרת. לא רצינו במסגרת במסגרת ההנחיות להגביל אתכם איפה לפרסם, אבל דוח הדיווח הפומבי והפרסום הפומבי הוא משהו שנובע מהחוק ואתם צריכים לעשות אותו. הדבר השלישי, ובאמת המהפכה אני קוראת לה, הוא הדיווח לעובדת ולעובד. כל שנה העובדת והעובדים צריכים לקבל אליהם, לידיהם, הודעה שאומרת, אתם עובדים במקום הזה, ביצענו ניתוח שכר, להסביר איך עשינו את הפילוח, את או אתה העובד משתייך לקבוצת העובדים הזאת, צריך לציין לעובדת ולעובד לאיזה קבוצה הוא משתייך, וגם לכתוב להם מה פערי השכר המגדריים שנמצאו באותה קבוצה. עכשיו, זה מהפכה, כי באמת זה נותן כוח לעובדים לדעת איפה הם נמצאים. עכשיו, כמו שאמרתי, לא כל פערים הם אפליה, בסדר? הם לא ייתכן באמת מקורם, הסברנו מההתחלה שיש דברים שיכולים להבדיל כמו ותק ואיכות עבודה וכולי, אבל הנטל על המעסיק להוכיח. ברגע שיש פערים והאישה מוכיחה שיש פערים כאלה, הנטל עובר עליו להראות מה ההסבר, אוקיי? אנחנו הצענו כרשות, אם המעסיק רוצה את זה, הוא יכול לציין מה מקור הפער, למה יש פערי שכר. אפשר להגיד שבאמת הגברים, הוותק שלהם הוא הרבה יותר גבוה מהנשים, שולמו מענקי פרישה כאלה ואחרים, כל מיני, בסדר? להסביר אם באמת יש הסבר למה שהם קיימים, כמובן הדבר הוא רשות ולא. עכשיו אמרנו, במידה והמעסיק לא מפרסם את הדוחות הפומביים וההודעה לעובד, והעובד לא מקבל, עובדת לא מקבלת, היא יכולה לפנות לנציבות, אנחנו יכולים להורות בצו למעסיק, להמציא להם את ההודעה, ולקבל ממנו את הדוח הפנימי, לראות שהוא עשה את העבודה הזאת בתוך הארגון, ושהוא ממש מבצע את החובה החוקית, ואני אגיד יותר מזה, האומנם שבאמת בפועל,
אין סנקציה, זה רק חובה חוקית, אבל אנחנו בנציבות השוויון, קודם כל מעמידים לרשותכם, המעסיקים, כל הסיוע האפשרי כדי שתעשו את זה. ואנחנו בימים אלה שוקלים איך לאכוף את הדבר הזה. אנחנו מתכננים לבחור ענף מענפי המשק ולדגום אותו, ממש לדגום אותו, להכריז שאנחנו הולכים לבדוק את החברות שנמצאות בענף X ולבדוק שם, את לבקש מהם שישלחו אלינו את הדוח הפנימי, הדוח הפומבי ואת ההודעה ואת הנוס, את הדוחות האלה, כדי לעקוב מקרוב על ביצוע החוק. אני מקווה שאנחנו לא נצטרך להגיע, ובאמת היענות המעסיקים תהיה גבוהה בעניין הזה. תראו, יש הרבה שאלות שנתקלנו בהם. ניסינו ככה לעשות שאלות תשובות של מה שאלות נפוצות, כדי להנגיש לכם את העניין הזה. תראו, אני רק שנייה מסתכלת בצ'אט, האם ניתן לשלם לעובד מסוים שכר גבוה יותר מעמיתים שלו כי הוא בעל ניסיון מוקדם בתחום העיסוק? אמרתי לפי סעיף קודם שהזכרתי, אם יש סיבה אובייקטיבית של איכות, של ותק, אז אפשר באמת לשלם. רגע, אנחנו נקרא את הסעיף לשון החוק במדויק כדי לענות. החוק מדבר על, רגע, כן, מדבר על אם זה מתחייב מאופיו ומהותו של העבודה, בכלל זה תפוקת העבודה, איכות העבודה, הוותק, ההכשרה, ההשכלה, מקום גיאוגרפי של מקום העבודה, והכל כשאין בכך מטעמי אפליה. אם הניסיון הוא ממש מוצדק כמשהו שמראה פער בניסיון, זה יכול להיות משהו אפשרי. כמובן, אני לא בית הדין, אבל זה יכול להיות, להיכנס בתוך העניין הזה. האם צריך לתת שם לקבוצה בדיווח לעובד, או רק מספר הקבוצה? כמו שהסברתי מקודם, בדוח הפומבי, אוקיי? לא צריך לקרוא לשמות, אבל בהודעה לעובד, כן, העובד צריך לדעת מה שם, לאיזה מקום, לא א' ב', לאיזה קבוצה הוא משתייך, אוקיי? ומה אחוז הפערי השכר שהתגלו, כמובן, בהתאם לחישובי השכר השונים שיש בהודעה. בגין איזה תקופה עורכים את הדוח הראשון? מיום ליום. כמובן, החוק נכנס לתוקף בראשון לשישי, ביוני הקרוב, ואם הוא מתייחס לשנה הקודמת, מתייחס ל-2021, והצענו באמת לקחת את השנה הקלנדרית כולה, השנה הקלנדרית מהראשון לראשון עד 31 לדצמבר. כמובן אין התייחסות בחוק לעניין הזה, אבל אנחנו חשבנו שזה מה שיכול להיות נכון. אם יש פרסום, האם עדיין נדרש להגיש דוח לעובד? כן, כמובן. הפרסום הפומבי הוא לא פותר, הוא לא פותר את המעסיק למסור לעובד את ההודעה. עכשיו, המעסיק לא חייב למסור את הדוח הפנימי. הדוח הפנימי הוא שלו, על סמכו הוא עורך את הפרסום הפומבי והדוח לעובד. לכן, אבל הודעה לעובד זו דרישה מפורשת, וזה הכוח שאנחנו ממש, אנחנו רוצים שהעובדים והעובדות ידעו מה קורה מבחינת פערי השכר בקבוצה שהם נמנים עליה. אוקיי, עכשיו עד מתי להגיש הדוח, מה התאריך האחרון להגשה? תראו, החוק לא מדבר על דוח, על תאריך מסוים, אומרים בראשון ליוני. מעסיקי, באמת ניתנה שנת הערכות, שנת הערכות לעניין הזה, כך שהציפייה היא של בראשון לשישי. אני יודעת שזה פעם ראשונה, אבל אני אומרת
שגם פונים אלינו כדי שנאריך, אין לנו סמכות להאריך, אבל כמובן בשבוע הראשון עדיין נחשב בביתחם הסביר, לא רוצה באמת, אני לא מוסמכת לתת מה הערכות וכאלה, אבל באמת הציפייה שהיה לנו מספיק זמן להיערך לזה, והציפייה שבאמת בראשון ליוני אנחנו נוציא את זה. מה לגבי תפקידים בהם יש רק גבר או אישה אחת, והדוח חושף את שכרם? וואו, אנחנו השאלנו הרבה בנושא הזה, הרבה. תראו, אין תשובה בחוק, אוקיי? אין תשובה בחוק, ואנחנו מודעים לכך, אבל לא תהיה ברירה, או לנסות למצוא פילוח אחר, שמאפשר השוואה, אבל אם זה המצב, אנחנו גם אם במקרה הזה החוק מחייב לפרסם את הדוח בהקשר הזה, אם באמת במקום העבודה יש 518 עובדים, או מדובר בארגון מתוקצב או עמותה, שאז באמת בכל מספר עובדים צריך לעשות את זה. איך מוסרים לעובד במייל? זה מספיק? אם העובד צריך לקבל את זה לידיו. אם המעסיק חותם, כמו שאנחנו מחתימים אותנו כדי לקבל תלוש שכר, אנחנו מסכימים לקבל אותו במייל. אם העובד כותב שהוא מסכים לקבל את ההודעה במייל, אין בעיה לשלוח את זה במייל. אבל יש גם שאלות, של האם אפשר לצרף את זה, לכתוב את זה כשורה בתלוש שכר. את זה אני חושבת שהוא מפספס את הפואנטה, כי קשה, יש אנשים שלא קוראים את התלוש שכר, וגם לא יודעים לקרוא, הוא מסובך מדי, וגם לא יודעים שהשורה הזאת תימצא בתלוש הזה. אז אם שולחים עם תלוש השכר, אז בהודעה נפרדת, נייר נפרד, נצמד, או מייל נפרד, פשוט כדי להבליט, להראות לעובד, שהנה ההודעה הזאת ממש נשלחת אליך או אלייך. מה הדין לגבי עובדים יחידים בתפקיד בחברה, כמו חשבת שכר אחת, ורכזת משאבי אנוש, חברה אחת, שהשכר מותאם באופן, אלי, באמת, החוק לא אפשר לבחור פילוח אחר, או לחלופין, כמו שסיוון כותבת פה בצ'אט, לרשום שאין פערים פה, ולרשום הסבר למה אין פערים. אוקיי, להגיד שמדובר בעובדת אחת ואין פערים, אוקיי? אם אין אפשרות לעשות פילוח אחר בעניין הזה. טוב, אז הנה, כמעט שאלתם את כל השאלות שרציתי להתייחס אליהן, אני אחזור, אם פספסנו משהו, אז אמרנו מתי מתחילה החובה, היא בראשון ליוני, אוקיי? ומתייחסת לשנה הקודמת, על מי חל התיקון, אמרנו על גוף פרטי וציבורי, אשר מעסיק מעל ל-518 עובדים, וכן על מעסיק ציבורי המוטלת עליו חובה לפי חיקוק, המנוי בתוספת הראשונה לחוק, כאמור בסעיף 6א, בגופים האלה, אין גם אם הם פחות מ-518, והנה ההתייחסות, בחישוב מכסת העובדים והמועסקים, לצורך עמידה בתנאי של סף של 518, יש להתייחס לכלל העובדים שקיימו יחסי עובד מעביד עם המעסיק ביום 31 בדצמבר בשנת הדיווח. אז ב-31 באמת אוספים את כל הנתונים של העובדים ולגביהם מדווחים. מהו שכר עובד? השכר שאנחנו מדברים עליו הוא השכר לרבות כל גמול אחר, כהגדרתו בסעיף 2 לחוק שכר שווה לעובדת לעובד, כמובן ובלבד שמשתלם עליו מס לפקודת מס הכנסה, רכיבי שכר, כמובן, רכיבי שכר שאינם חייבים במס, לא ילקחו בחשבון במסגרת הדוח שנדרש מעסיק להפיק, אוקיי? כמובן, רכיבי השכר שנלקחים בחשבון הינם לפי שווי מס ולא לפי עלות למעסיק.
מהו השכר אותו נדרש להציג בדוח? השכר שנדרשים המעסיקים להציג בשכר מתייחס לשכר ברוטו למס, ועל מנת לשקף נכונת הפערים המגדריים, אנחנו ממליצים שיוצגו בדיווח שלושת רמות השכר, כדי באמת לראות איפה, מה מקור הפערים בארגון, איפה צריך לפרסם, איפה שבאמת אתם תראו לנכון, כל מה שאתם חושבים שהוא פרסום פומבי, אתר אינטרנט, דף פייסבוק, מה שתחליטו שזה נגיש וכולם יוכלו לראות את זה. לזה התייחסנו, כמובן אמרנו מייל אפשרי, אם העובד מאשר שהוא ירצה לקבל את זה באופן כזה, העובד לא יכול לוותר על זכותו לקבל מידע זה, מאוד מאוד חשוב, וכמובן ההודעה הזאת היא לא גורעת, ההודעה הזאת לא גורעת מזכותו של העובד לפנות אחר כך לעובד, למעסיק, ולבקש ממנו נתונים לגבי השכר, בהתאם לחוק, סעיף 7 לחוק שכר, כפי שאמרנו, חובת המעסיק להיעתר בזה, אם אין בכך, פגיעה ב, או זיהוי של מעסיקים, של עובדים אחרים. לפי מה קובעים קבוצות פילוח? הסברנו, אמרנו שבאמת יש למעסיקים, אני חוזרת על זה, זה מאוד חשוב, כי זה המהות של הדיווח, יש לכם שיקול דעת. בסוף אני אעירה לכך שיהיו מעסיקים שירצו לעשות את זה באופן שמיטיב איתם, שמראה אותם בצורה יותר טובה, אבל תזכרו, בסוף אנחנו צריכים להיות יחד. יש פה באמת חובה לא רק חוקית אלא חברתית באמת לתקן עוול אם הוא קיים בתוך הארגון. ותאמינו לי, אתם מרוויחים עובדים, כאשר אנחנו עושים את זה ובאמת מתקנים את העוול הזה, אנחנו מרוויחים עובדים מסורים שמחזירים את זה פי כמה למקומות העבודה. אז אני עירה על הניסיונות להתחכם, אני אומרת לכם, בואו תהיו כנים עם עצמכם, בסוף אלה העובדים שלכם, שאתם צריכים להיות אכפת לכם מהתנאים, תרצו באמת שתנאי העסקה אצלכם תהיו שוויונית, ולכן תעשו את הפילוחים, תשקיעו בזה ותעשו את זה באופן מדויק שמראה, מציג תמונה מלאה של התפקידים ולהציג את החלוקה באופן שבאמת תאפשר לזהות את הפערים. כאשר בקבוצת פילוח מסוימת יש רק גברים או רק נשים, מה לכתוב? דיברנו על זה, אמרנו ככל וקיימת קבוצת נשים או גברים בלבד, על פניו, אין פערי שכר, לכן צריך להסביר באמת מה, שאין פה פערים, זה אחד, כאילו 100%, כאילו שוויוני. מה לגבי קבוצת חברות? אוקיי, אם יש מעסיק, שכל מעסיק הוא נחשב לישות משפטית עצמאית, חברה, שותפות, מלכ"ל וכדומה, אבל אם יש קבוצת חברות בבעלות משותפת, אוקיי? גם עם עקיפה, אוקיי? כגון חברה בינלאומית או פועלת בישראל במספר חברות בת, אנחנו מתייחסים אליהם, אוקיי? כאילו מתייחסים אליהם, מתייחס לכלל הישויות המשפטיות הללו כמעסיק אחד, אוקיי? אוקיי, מה עוד אנחנו אמרנו? אבל אפשר גם באמת להתייחס לכל חברה כישות משפטית נפרדת. האם חובת הדיווח חלה גם לגבי עובדי קבלן? אין התייחסות בחוק לגבי הנושא הזה, ממש אין ואין חובה. יחד עם זאת, מעסיקים שמעוניינים בכך, אוקיי, הם יכולים לציין באופן וולונטרי את פערי השכר, גם ביחס לעובדי קבלן, ובלבד שיוצגו כפילוח נפרד בדוח, אוקיי? עובדים בחל"ת נכללים לצורך, זה לגבי עובדי קבלן, עובדים בחל"ת הם נכללים לצורך חישוב מספר העובדים,
היות ואין ניתוק יחסי עובד מעביד, ולצורך חישוב השכר המוצע, יש להתייחס לשכרן לפני הוצאתם לחל"ת. אוקיי? אז לגבי עובדי קבלן, שיקול דעת שלכם, אתם מוסמכים לעשות פילוח נפרד, לגבי עובדים בחל"ת, כן הם נכללים. באיזה קבוצה יש להציג עובד אשר עבר מקבוצת פילוח אחת לאחרת מהלך שנת הדיווח, יש להציג בתוך קבוצת הפילוח האחרונה, אלא משתייכת כמובן זו המלצה, אתם יכולים באמת לעשות, אנחנו ממליצים שאתם באמת תעשו בהתאם להנחיות, אבל כמובן זה בגדר המלצה. האם חובת הדיווח חלה גם כלפי עובד שלא עבד לאורך שנת הדיווח? ההמלצה היא באמת להתייחס לכלל העובדים שעבדו בשנת ממש בשנה שקדמה למועד הדיווח. כדי למנוע עיוות ולשקף נכונת הפערים המגדריים, אנו ממליצים כדיווח יוצגו שלוש רמות שכר. כמובן, ככל וישנם פערי שכר, המעסיק רשאי לפרט נתונים נוספים אשר יסבירו את פערי השכר בקבוצות העובדים. רגע, יש לנו עוד שאלות בצ'אט. בואו נראה. אוקיי, מה לגבי עובדים שמקבלים שכר בחשבונית? אני לא... ההגדרה היא בחוק באמת לעובדים שכירים, אני לא יודעת מה זה שכר, עובדים בחשבונית, סיוון אם את רוצה לענות תצטרפי, שכר בחשבונית זה אומר עובד שכיר, לא מפיקים לו תלוש שכר, אני לא חושבת שהחוק חל עליו, זה מה שאני חושבת. איך להעביר לעובד שליחת מייל מספיקה, אמרנו, בדיקת פערים מצאת לפי חישוב של שנת מס שלמה, כן. דוח פומבי, עמודה האחרונה, חלקיות העסקה, מה הכוונה? זה, אנחנו פשוט מתייחסים לכל הקבוצה ומציינים מה ממוצע העסקה בקבוצה, אוקיי? נגיד, לוקחים ממוצע של כל העסקה של כל העובדים בקבוצה הזאת, ואומרים שממוצע העסקה הוא 50%, זה כאילו של כל העובדים, או יותר. זה יכול באמת לתת אינדיקציה. אפשר לשלוח לנו את המצגת כמובן, ויותר מזה, אנחנו נשמח גם שאני שולחת גם את המצגת, גם את המיילים שלנו, גם את הטלפונים, ואנחנו ממש, אבל ממש, תגברנו את כל הנציבות כמעט עוסקת בזה בימים האלה. אז אנא תפנו ותקבלו מאיתנו את כל הייעוץ שאנחנו באמת נוכל לתת. חלקיות העסקה ממוצעת מתייחסת לאחוזי העסקה, זה אז תשובה של סיוון, כך למשל 1.20%, 1.50%, אז ממוצע ממש אחוזים, מה ממוצע העסקה. בסוף אני רוצה, אני רק אבטל את השיתוף, אנחנו נשלח לכם כמובן את המצגת, אני רוצה להגיד, תראו, התיקון הזה הוא מאוד מאוד חשוב, כמו שהראיתי לכם, הנשים הם 50% מהעבודה, מהכוח העבודה, ובאמת אין שום סיבה שהם יסתכלו 32% במוצע, ובענפים כמו שראיתי לכם אפילו הרבה פחות מזה, הפערים הם הרבה יותר גדולים מזה. אני יודעת שזה משהו, זה תיקון חדש, וזה ממש מצריך אתכם המעסיקים לעשות את העבודה הנוספת הזאת, אבל אני מאוד מאמינה ואני בטוחה שזה ישתלם גם לכם כארגונים, כשאתם באמת נותנים הזדמנות שווה לעובדות שלכם ומוכירות אותן ולא מאפשרים שזה המצב, אוקיי? אבל גם מתקן עוול היסטורי שאין לו, אין לו, אין לו, אין לו זכות קיום בישראל 2022. כולי תקווה שבאמת העניין הזה יעבור ולא נצטרך לבצע צעדי אכיפה. אנחנו פה לרשותכם, תפנו אלינו, אנחנו מקבלים הרבה פניות ממעסיקים, מעובדים, מעובדות, מעסיקות, שבאמת על כל תהיות, כל אתגר שאתם פוגשים, אנחנו פה לרשותכם. אם אין עוד שאלות נוספות,
אני אסיים פה. המון המון תודה לכם, וכמובן תודה לכם, לשכת המסחר, על האירוח והחשוב, ובאמת העלאת הנושא הזה שהוא באמת חשוב, הוא צו השעה היום, כולם מדברים עליו. אני לרשותכם תמיד, תודה על השותפות, תודה רבה. תודה רבה מריאם, ועל ההרצאה ועל ההנחיות, ובאמת חשוב לציין גם כן את העבודה המאוד חשובה של הנציבות בעניין של הגיבוש של הדוחות, שהם באמת כלי שמסייע למעסיקים לבצע את החוק, כי הרבה פעמים הרגולטור, יש הרבה פעמים חוקים ונורא קשה למעסיקים לפשט את החוק וליישם אותו, ופה באמת הנציבות נרתמה וגם כן חיברה גם הנחיות וגם דוחות, אז באמת הערו לציון, תודה. ולגבי המצגת, תוכלי לשלוח אליי ואני אשלח לכל מי שנרשם. עכשיו זה אצלך במייל, תודה רבה. אז אני אשלח, יופי, תודה רבה מריאם. ביי ביי, תודה. ביי. אוקיי, אז חברים, תודה על ההשתתפות, ואני רוצה להציג את עורכת דין מיכל זוהר, שהיא תרצה לנו על החוקים האחרים בנושא של גיוון תעסוקתי ושוויון במקומות העבודה. יש המון, יש עוד למעשה שני חוקים, חוק שוויון הזדמנויות בעבודה, וחוק זכויות לאנשים עם מוגבלות. אנחנו נתקלים באמת בשטח המון שאלות, בעיקר בנושא הזה, ואני חושבת שמיכל תיתן לנו סקירה של החוק, והיבטים יישומיים, איך להתמודד עם בעיות שאנחנו נתקלים בהן מדי יום. אז בבקשה, מיכל, תודה. תודה רבה. שכחתי לי. טוב, אני רק אעלה את המצגת, אז שלום, אני מאוד. שנייה, אני אשתף את המסך. שנייה, רק עד שיעלו לי כאן את המצגת, אז אני באמת אדבר על שני חוקים נוספים שהמטרה שלהם זה בעצם לאסור על אפליה במקומות עבודה. חוקים שהם כמובן מאוד חשובים, אני מניחה שאתם כמעסיקים מכירים ומודעים, אבל יש כל מיני ניואנסים שהם מאוד מאוד חשובים, שאני אעלה אותם ואדייק אותם. בסוף ההרצאה אני גם אדבר על אי כושר של עובדים, וכל ההתנהלות סביב העסקה של עובדים באי כושר, סיום העסקה של עובדים באי כושר, זה דברים שעולים עולים תדיר במהלך ניהול עובדים. אם יש שאלות, אני אשמח לענות, אתם יכולים לפתוח מיקרופון, להרגיש חופשי ולשאול, או לשאול בצ'אט, איך שנוח לכם, ואני כמובן אתייחס לכל השאלות שיעלו. בין היתר, הרבה פעמים אני נתקלת לפחות בשאלות של עובדים שחלו במהלך העבודה, או הפכו להיות מוגבלים, והרבה פעמים המעסיקים מתמודדים עם שאלות שהם לא יודעים איך באמת, איך להתנהג עם עובדים כאלה. גם כשהם נדרים, גם כשהם חוזרים מהעבודה, וסיום יחסי עבודה עם עובדים כאלה, שמביאים אישורים מרופא תעסוקתי, שהם יכולים לבצע רק חלק מהעבודה, או לא יכולים לבצע את התפקיד שלהם. ובאמת, זה שאלות שהמעסיקים ממש נמצאים בדילמות, ואני חושבת שמיכל יכולה לתת לנו פה מענה ואולי פתרונות גם, כן. כן. אז כדאי ממש להישאר ולהקשיב להרצאה. טוב, אני אתחיל עד שהמצגת תעלה, כדי באמת לא... חבל על הזמן. חבל על הזמן שלכם. הנה. טוב, אז אנחנו מדברים על שוויון הזדמנויות בעבודה. קודם כל, חוק שוויון הזדמנויות בעבודה, שנחקק ב-1988, הוא, כמו שהנציבה גם דיברה קצת, הוא אוסר על מעסיק להפלות
גם בין עובדים וגם בין דורשי עבודה, אוקיי? זה גם בתהליך שלפני הקבלה לעבודה, וכמובן במהלך כל יחסי העבודה, מכל מיני סיבות, מנטייה מינית, מעמד אישי, מישהו רווק, נשוי, גרוש, לאישה יש ילדים, לגבר יש ילדים, הריון, הורות, גיל, גזע, דת, לאומיות, ארץ מוצא, השקפה, מפלגה, שירות מילואים כמובן, וגם הוסף לאחרונה, בשנים האחרונות, מקום מגורים, שזה גם משהו שאסור להפלות בגינו. החוק הוחל על מי שמועסק, בעצם מעסיק לצורך עסק, ומי שמעסיק פחות משישה עובדים, הוא לא חל לגביו, אבל צריך לקחת בחשבון שגם מעסיקים קטנים, בתי הדין לעבודה מכילים את עיקרון השוויון הכללי שחל על, על כמובן במדינת ישראל, ולכן גם אם המעסיק מעסיק פחות משישה עובדים, אפליה כאפליה בוטה על רקע אחד מהדברים האלה או דברים נוספים, כמובן לא תתקבל, גם אם החוק עצמו לא חל באופן ישיר, העקרונות הכלליים שחלים במדינה לא יאפשרו את זה. מתי אסור להפלות? אסור להפלות כמובן בקבלה לעבודה, בקביעת תנאי עבודה, כמו שראינו קודם, חוק שכר שווה לעובד ועובדת, אי אפשר לקבוע לעובדת שכר יותר נמוך מאשר לעובד, שוב, ניכנס כמובן לחריגים, אבל בגדול כמובן שזה אסור, בקידום בעבודה, אסור לא לקדם עובדים בעבודה על רקע אחד מהנסיבות ההן, בהכשרה, השתלמות מקצועית, וכמובן מה שמגיע הכי הרבה לפתחם של בתי הדין לעבודה, זה פיתורים של עובדים על רקע אחד מהנסיבות האלה, שהוא כמובן מהווה אפליה אסורה ומאוד מאוד בוטה, והטבות ותשלומים שנותנים לעובד בקשר לפרישה מהעבודה. אני חייבת לציין שלהוכיח תביעה מכוח החוק הזה, זה דבר שהוא מאוד מאוד לא פשוט לעובד. כלומר, מעסיק יכול לא לקבל עובד לעבודה בגלל אחת מהסיבות האלה, אבל להסביר את זה בצורה אחרת. אותו דבר לא לקדם מהסיבות הלא נכונות או המפלות, אבל להסביר את זה בצורה אחרת. גם לפטר, הרבה פעמים מפטרים בגלל גיל, בגלל מין, בגלל הורות, בגלל נסיבות שאסורות, אבל מסבירים את זה בדרך אחרת. עכשיו, בעצם המנגנון שיש לחוק לנסות למנוע את העניין הזה, או לנסות לסייע לעובדים בהקשר הזה, זה נטל ההוכחה. כלומר, מספיק שהעובד או המועמד לעבודה מראה שהוא בסדר, הוא עומד בתנאים, לא היה שום דבר שיגרום לפיתורים שלו, או שהוא בעצם מוכשר מספיק בשביל להתקדם או לקבל את השכר שמגיע לו, הנטל עובר למעסיק. זאת אומרת, יש נטל מאוד כבד על המעסיק, הוא צריך בעצם להוכיח שהפיתורים או אי קבלה לעבודה או אי הקידום, זה לא בגלל אחת מהנסיבות שהעובד, זה לא בגלל המין, זה לא בגלל ההשקפה הפוליטית, לא בגלל הגזע או המוצא או ההורות, הריון, דברים מהסוג הזה. כלומר, הנטל בעצם מועבר למעסיק, ובעצם זה המנגנון שמאפשר לעובדים, זה עדיין תביעות שהן מאוד לא פשוטות. דבר נוסף שבתי הדין לעבודה בעצם קבעו, שמספיק שיש פה איזושהי החתמה, זאת אומרת, אם המעסיק לקח בחשבון, זאת אומרת, זה לא הסיבה היחידה, הוא לא פיתר את העובד רק בגלל הגיל, אבל זה היה אחד, זה היווה אחד מהשיקולים, זה יחשב כאפליה אסורה. זאת אומרת, אסור שאחד מהדברים האלה, אפילו נניח שעובד אולי טיפה חלש, אבל זה לא מספיק כדי לפטר אותו רק בגלל הסיבה הזאת, ואחת מהסיבות זה הגיל או הריון או דברים מהסוג הזה, זה כבר נחשב כאפליה אסורה. מתי אנחנו לא רואים בעצם אפליה אסורה? כשזה מתחייב מהאופי המהות של התפקיד או המשרה. נניח תפקיד שמחייב נשיאת נשק או מיומנות נניח עם נשק, ואז לוקחים בחשבון כן עבר צבאי או דברים מהסוג הזה, או שירות צבאי, או איזשהו תפקיד שמחייב עבודה פיזית מאוד מאוד מאומצת, אז לוקחים בחשבון אם מישהו יותר מבוגר או אם זאת אישה שלא יכולה לעמוד, זה לא יחשב כאפליה. אבל גם פה צריך מאוד לדייק את העניין שבאמת זה משהו שעולה מהתפקיד או המשרה, וזה לא סתם איזשהו תירוץ להפלות את העובד על אחת מהסיבות האלה. איסור על אפליה, כמו שאמרנו, זה כמובן בקבלה לעבודה. מעסיקים, כולנו חושבים שמעסיקים כבר יודעים מה מותר ומה אסור, אבל אני שומעת כמי שמייצגת הרבה מעסיקים, עדיין שמעסיקים שואלים שאלות שאסור לשאול. עכשיו, למה אסור לשאול? כי עצם זה שאתה שואל את השאלה,
המועמד אחר כך יכול להגיד, הופלטי על הרקע הזה. כלומר, עצם זה ששאלת, בדיוק, וכמובן אם הוא לא יתקבל לעבודה, שאלת עובדת, אוקיי, מה מצבך, התחתנת עכשיו, מתי, מה קורה, מתי הילד הראשון, מתי את מתכננת, והיא לא התקבלה לעבודה, כי היא אמרה, אני רוצה משפחה גדולה, אני רוצה עכשיו עוד מעט להיכנס להיריון, והיא לא התקבלה לעבודה, עצם העלאת השאלה יכולה בעצם להצביע על זה שהיא לא התקבלה לעבודה, על הרקע הזה שהוא רקע מפלה ואסור. שאלות נוספות שלא שואלים, מי נשאר עם הילדים, לא עניינו של המעסיק, עובדת שהולכת, או עובד עם, שהם הורים לילדים קטנים, והם באים לרעיון עבודה, זה עניין שלהם, הם ידאגו לזה, זה באחריות שלהם, המעסיק לא אמור להיכנס לדברים האלה. כמובן שאסור לשאול על הדת והשקפה הפוליטית, כאן יש את העניין של עבודה במנוחה שבועית, אני לא אכנס לזה, אבל יש לפעמים עבודות שהן רלוונטיות, אבל שוב, זה משהו שלא שואלים ברעיון עבודה, פרופיל צבאי בשירות מילואים, כמה זמן אתה יוצא, לאיזה תקופות אתה יוצא, כדי לתכנן אם הוא יעדר, לא יעדר, כמובן שאסור לשאול, מצב כלכלי גם, הרבה פעמים שואלים אותי, אבל זה לתפקיד של אמון על כספים, ואני לא רוצה שיהיה מישהו שהוא במצב כלכלי קשה, לא יודעת, חס וחלילה התפתה לגנוב או לעשות פעולה, עדיין אסור, יש דרכים אחרות לברר את הדברים האלה לא באופן ישיר, וכמובן יש את הקורות חיים, יש הרבה דברים, יש הרבה מקורות לדעת ולקבל מידע על מועמד לעבודה, בלי לשאול ישירות את השאלות האלה. שכר במקום העבודה הקודם, מועמד שרוצה לשתף כמובן יכול, זה לא משהו ששואלים, ומצב רפואי או נטילה של תרופות מסוימות, כל עוד זה לא רלוונטי לתפקיד, אם נניח עובדים עם חומרים מסוכנים או בתפקיד שדורש באמת עבודה פיזית, וזה רלוונטי לתפקיד כמובן שניתן ואפילו חובה לשאול, אבל במקרה שזה לא רלוונטי, לא נכנסים לזה, זה פגיעה בפרטיות ואסור להיכנס לזה. מה בכל זאת כן מותר לשאול ברעיונות עבודה? אתה לא יכול לשאול אם יש ילדים קטנים ומה הסידור, אבל אתה יכול לשאול אם יש נכונות לעבודה מאומצת, שעות נוספות, להסביר שהתפקיד בעצם מחייב עבודה בהרבה מאוד שעות, מחוץ לשעות העבודה, וצריך לדעת אם למועמד יש באמת הנכונות ואת היכולת לעבוד בשעות האלה. לא מעניין אותי מה הסיבות שכן או לא. התחייבות לתקופת עבודה מינימלית, זה גם משהו שאפשר לשאול אם הולכים עכשיו לעבוד על פרויקט מסוים, אצל לקוח מסוים, ואני בעצם מחויב לאיזושהי תקופה, או חשוב לי שהעובד הזה בעצם ישלים איזושהי תקופה, זה משהו שאפשר לשאול. שליטה בשפות, כמובן, אני לא שואל מה המוצא שלך ואם אתה יודע, אבל אני כרגע עובד עם אוכלוסייה שמדברת שפה מסוימת, אני צריכה לצורך התפקיד הזה שהעובד ישלוט באנגלית מצוין, אז כמובן שאפשר לשאול. השכלה ואיכן היא נרכשה, כמובן זה תמיד רלוונטי לרוב המשרות. אם יש שוב תפקיד שהוא רלוונטי, הניסיון הפיקודי או המקצועי, אז זה דברים שאפשר להפנות שוב בגדר הרלוונטיות, וציפיות שכר כמובן זה משהו ששואלים, וזה בסדר, לא נכנסים לחשבון הבנק של העובד, פשוט רוצים לדעת כמה הוא מצפה לקבל בתפקיד. פרסום הודעות, כשבאים לפרסם בעצם הודעת דרושים, חשוב מאוד לשים לב שלציין את המודעה גם בלשון זכר וגם בלשון נקבה, וכמובן אסור לפרסם משהו שהוא עשוי להיראות כמפלה. נניח אני מחפש עובדים בין גילאי 20-25, עובדים מעל גיל 60 לא התקבלו, או דברים שיכול להיות בהם איזשהו משהו מפלה, מודעות כאלה, בהחלט הנציבות עוברת ויכולה, וכבר נתקלתי לא מעט, שפונים למעסיק או מגישים תלונה בעניין הזה, ולכן צריך להיות מאוד זהירים בפרסום המודעות, שלא יהיה בהם שום דבר שהוא מפלה. שוב, יש דרכים אחרות לקבל את המידע הזה, או לפנות לאוכלוסיות מסוימות שהן יותר רלוונטיות לתפקיד, אבל בטח לא באופן בוטה וברור במסגרת מודעת הדרושים. מעסיק שעובר על החוק, שמפלה, שמפטר על רקע הריון, טיפולי פוריות, גיל, או כל דבר שאסור לפי החוק, חשוף בעצם לתביעה אזרחית של העובד, פסיקת פיצויים, גם אם לא נגרם נזק, גם אם אותו עובד שפוטר יום למחרת מצא עבודה הרבה יותר טובה ושכר יותר טוב, עדיין על עצם זה שהוא פוטר בגלל אחת הנסיבות שאסור לפטר, הוא יכול לדרוש פיצוי כספי, ורואים לא מעט פסיקות, אני יכולה להגיד שרוב התביעות הם סביב פיטורים או אי קבלה לעבודה על רקע גיל, יש תביעות על רקע הריון, נשים שמפוטרות בגלל הריון, גם כאן צריך להראות, בהנחה שלא חל חוק
עבודת נשים שחייבים לעבור ולקבל היתר ממשרד העבודה, נניח עובדת בהיריון שעבדה פחות משישה חודשים, והיא מפוטרת, היא באה, מודיעה למעסיק שהיא בהיריון, וכמה ימים אחרי זה מקבלת זימון לשימוע, וזה יכול להיות איכשהו קשור להיריון, נניח היעדרויות או דברים מהסוג הזה, זה בהחלט יכול להיחשב כאפליה, ועובדת כזאת יכולה לתבוע פיצוי כספי, בלי להוכיח את הנזק שנגרם לה של כמה עשרות אלפי שקלים, ואם פיצויים לא מספקים לדעת בית הדין לעבודה, גם כמובן שאפשר לתבוע צו מניעה או צו עשה, כלומר צו שמונע את הפיטורים, או צו שמחייב את המעסיק להחזיר את העובד שפוטר, או לקבל את המועמד לעבודה. בדרך כלל יש, בטח אצל מעסיקים פרטיים, מסתפקים בפיצוי כספי, אבל כמובן שעומדת לעובד גם הזכות לדרוש צו מניעה. חוק נוסף שבעצם המטרה שלו זה למנוע אפליה במקומות עבודה, זה חוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות. החוק לא עוסק אך ורק באפליה במקומות עבודה, באופן כללי המטרה של החוק זה באמת לאפשר לאנשים בעלי מוגבלות להשתלב בחברה, להשתלב במקומות העבודה, לתת להם את הכבוד הראוי ולאפשר להם בעצם איזשהו יתרון למרות החיסרון שיש להם, עניין של נגישות, של אתרים, של למקומות ציבוריים שחייבים לאפשר נגישות לאנשים עם מוגבלות. אני אתייחס כאן אך ורק להקשר של מקומות עבודה. החוק הזה נחקק ב-1998 ובתחילת הדרך כמעט ולא היו תביעות מכוחו, כלומר אנשים פחות הכירו, פחות ידעו איך אם כן או לא הם נכנסים, אפשר לתבוע, ובשנים האחרונות אנחנו כבר רואים יותר ויותר עובדים בעלי מוגבלויות שעומדים על הזכויות שלהם וכן תובעים מכוח החוק. לא כל תביעה כזאת מתקבלת, ובתי הדין לעבודה בהחלט עושים את כל השיקולים ובודקים אם כן או לא מדובר בעובד בעל מוגבלות, אם כן או לא הייתה פה אפליה, ותכף ניכנס לכל התנאים שחלים על המעסיק וכל החובות שחלות עליו מכוח החוק הזה. מי הוא בעצם אדם עם מוגבלות? כמו שתראו, החוק, ההגדרה שבחוק היא מאוד רחבה. זה אדם עם לקות פיזית, נפשית או שכלית, לרבות קוגניטיבית, קבועה או זמנית, שימו לב, זה לא רק מישהו שהוא נכה באופן קבוע, גם אם יש נכות זמנית, איזושהי מחלה שבעצם בגללה העובד בתקופה מסוימת נחשב כבעל מוגבלות, ומה שחשוב שבשל אותה לקות, האדם מוגבל, התפקוד של האדם מוגבל באופן מהותי בתחום אחד או יותר מתחומי החיים העיקריים. אוקיי, אם זה התניידות, אם זה בעיה פיזית לבצע עבודה, דברים מהסוג הזה. זאת אומרת, זו הגדרה מאוד מאוד רחבה, ובעצם התפקיד של בתי הדין לעבודה זה לקבוע מי נכנס לאותה הגדרה ומי הוא אדם עם מוגבלות, כי מי שלא יחשב כאדם עם מוגבלות לא יכול לקבל שום סעד מכוח החוק הזה. יכול להיות מכוח חוקים אחרים, אבל לא מכוח החוק הזה. החוק חל לא רק על האדם בעל מוגבלות, אלא מישהו שהיה בעבר אדם עם מוגבלות. יש דוגמה למשל של עובד שחלה בסרטן, בתקופה שהוא חולה בסרטן, בוודאי שהוא יחשב כאדם בעל מוגבלות, כי יש לו, הוא בעצם מוגבל לבצע הרבה מאוד מהפעולות השוטפות והרגילות, אבל גם מישהו שהוא מחלים, כלומר גם עובד שחלה בסרטן, החלים, חזר למקום העבודה, אם הוא יפוטר עם חזרתו לעבודה, אם הוא יפוטר בגלל שהמעסיק באיזשהו אופן חושש, אולי הוא יחלה שוב, או אולי הוא יידרש להיעדר, או דברים מהסוג הזה, החוק מגן גם על מי שהיה בעבר בעל מוגבלות, וכרגע לא. הרחבה נוספת זה גם בן משפחה של אדם עם מוגבלות שמטפל בו. כלומר, אם אני נדרשת לטפל חלילה בילד בעל מוגבלות, ולכן אני נעדרת יותר מהעבודה, או אני צריכה כאילו אני יותר מוגבלת בתפקוד שלי, או בן זוג הורה, בן זוג של ילד, אח, אחות, גם ההגדרה של בן משפחה היא מאוד רחבה יחסית לחוקי העבודה, סב וסבתא, נכד או נכדה, שהעיקר הפרנסה של האדם עם מוגבלות עליהם. כלומר, המטרה היא גם לאפשר לעובד שבן משפחה שלו הוא בעל מוגבלות, לטפל בבן המשפחה, בלי לדאוג לזה שהוא יופלה, שהוא יפוטר, שהוא לא יקודם בגלל הסיבה הזאת. זאת אומרת, המטרה היא באמת לאפשר לאנשים לסייע לאנשים בעלי מוגבלויות, בלי שהם ידאגו למקור הפרנסה שלהם.
האיסור, כמו שראינו בחוק שוויון הזדמנויות בעבודה, חל באופן מאוד מאוד רחב. קודם כל בקבלה לעבודה ומבדקי קבלה, זאת אומרת אם יש מישהו שלא יכול, לא נגיש לו המבדקי קבלה בגלל המוגבלות שלו, כמובן שאי אפשר על הרקע הזה להפלות אותו. אי אפשר לא לקבל לעבודה עובד בעל מוגבלות, אם הוא כמובן, תכף אנחנו נדבר על זה, קשיר לבצע את התפקיד. תנאי העבודה אי אפשר לקבוע למישהו שהוא בעל מוגבלות רק בגלל המוגבלות, תנאי שכר נמוכים יותר או תנאי עבודה נחותים יותר, קידום בעבודה, הכשרה או השתלמות, כמובן פיתורים, שזה מה שאנחנו רואים בעיקר את התביעות, והטבות ותשלומים בקשר לפרישה, זה בדיוק כמו בחוק שוויון הזדמנויות בעבודה. הדבר העיקרי שהחוק הזה בעצם נותן, זה הוא מטיל נטל על מעסיק לבצע התאמות שיאפשרו להעסיק את העובד בעל המוגבלות, כשיש פה את החריג, בלי שהדבר יטיל על המעסיק נטל כבד מדי. עכשיו, מה זה נטל כבד מדי? זה כמובן תלוי נסיבות, אם זה כלכלי, אם זה להתאים את מקום העבודה, תכף ניכנס בדיוק להתאמות, מתי זה נטל כבד מדי ומתי לא, זה בתי הדין לעבודה בדרך כלל בודקים את העניין הזה, מעסיק יכול לעשות לעצמו את החישובים ולהחליט, אוקיי, זה כבר באמת מוגזם, וזה נטל כבד מדי, אבל פה גם, הקו הוא לא מאוד מאוד ברור, וזה תלוי נסיבות. איזה התאמות? התאמת מקום העבודה, נניח מישהו שמגיע עם כיסא גלגלים, כמובן צריך לדאוג שהוא יוכל להגיע, להיכנס, שיהיה לו משרד שיאפשר לו לעבוד בו, מבחינת הגודל, מבחינת הכניסה, הציוד, אם זה מישהו שיש לו בעיות שמיעה נניח, אז אפשר, צריך להתאים את הטלפונים כדי שאפשר יהיה לשמוע יותר טוב. דרישות התפקיד זה גם משהו שצריך לבצע התאמות. שעות העבודה. קורה הרבה פעמים, אני גם מדבר על זה אחר כך באי כושר, שעובד נפצע באיזושהי תאונה, הוא מגיע, הוא חוזר לעבוד, אבל הוא כבר לא יכול לעבוד את אותן שעות, בגלל שהוא כרגע במצב פיזי פחות טוב, הוא לא יכול לעבוד עכשיו משרה מלאה, והמעסיק מחויב לבצע את ההתאמות, כלומר, להתאים לו את שעות העבודה, כדי שהוא יוכל להמשיך לבצע את התפקיד. הרבה פעמים זה גם... סליחה, לגבי השעות העבודה, נניח שהמעסיק מסכים לקצר את יום העבודה, מה עם יתר השעות שקוצרו? זאת אומרת, הם יהיו על חשבון העובד, או שהמעסיק מחויב להשלים את השעות האלה? על חשבון מי הם? אוקיי, אז כל עוד יש ימי מחלה בצבירה של העובד, יתרת השעות ישולמו כדמי מחלה, ברגע שאין ימי מחלה, אז כמובן מתאימים את השכר להיקף המשרה, אבל צריך לאפשר לאותו עובד לעבוד בהיקף מצומצם יותר, אפילו שהוא קודם עבד בהיקף, זאת אחת ההתאמות שהיא יחסית התאמה קלה, יש מעסיקים שזה קשה להם, כי אם זה תפקיד מסוים שדורש הרבה מאוד שעות, אז פתרון אפשרי זה להביא עוד מישהו בחצי משרה, או להעביר חלק מהתפקידים לעובדים אחרים במחלקה, זאת אומרת צריך להיות מאוד מאוד יצירתיים, כדי לאפשר לעובד בעל המוגבלות כן לבצע את התפקיד, אפילו שהוא לא יכול עכשיו לעמוד בכל שעות העבודה. מבדקי קבלה לעבודה דיברנו, הכשרה והדרכה כמובן, אם מישהו בעל מוגבלות והוא צריך הדרכות קצת יותר מפורטות, הדרכות שונות בפלטפורמה אחרת, כמובן חייבים לאפשר לו, וכן גם להתאים את נעלי העבודה. סתם איזה פסק דין שניתן לאחרונה לתת לכם ככה איזושהי תחושה על מה מדובר. עובד חולה קרון שיש לו בעיות מעיים, הוא נחשב עצם זה שהוא חולה במחלה הזאת, זה גם מחלה שאצלו מתפרצת ובאה לידי ביטוי ביום יום, הוא נחשב לפי בית הדין לעבודה כבעל מוגבלות, זה איזשהו מעסיק שהעביר את המפעל שלו מירושלים לבית שמש ודאג לכל העובדים שלו להסעות, כדי שבאמת יהיה להם יותר קל להגיע למקום החדש. אותו עובד אמר, אני לא יכול לעלות על הסעות, יש לי בעיה, אני צריך להשתמש הרבה פעמים בשירותים באמצע, אני לא יכול, אני אבוא עם הרכב הפרטי שלי, אבל אני מבקש שתשלמו לי איזשהו סכום של החזר הוצאות, כי בדרך כלל כשמעמידים הסעות לעובדים, כמובן לא צריך להשתתף בהוצאות הנסיעה. המעסיק אמר שהוא
לא מסכים לזה, אתה רוצה, תשתמש בהסעות, אתה לא רוצה, תבוא עם הרכב הפרטי, אני לא משלם לך אקסטרה. בית הדין לעבודה אמר לשלם עכשיו 400 או 500 שקל בחודש הוצאות נסיעה לאותו עובד בגלל המוגבלות שלו, זה לא נטל כבד מדי, זה משהו שהמעסיק היה מחויב לעשות, וזה במסגרת ההתאמות שהחוק מחייב את המעסיק לעשות, כדי שאותו עובד יוכל לעבור למפעל החדש ויוכל לעבוד כמו שצריך וגם להמשיך ולהסתכר בכבוד. אז זה סתם איזושהי דוגמה להמחיש שמעסיק מחויב לבצע התאמות, וגם אם ההתאמות הן כספיות, כלכליות, זה לא בהכרח יחשב כנטל כבד מדי, וכן בתי הדין לעבודה וכן החוק מצופה מהמעסיקים שכן ישקיעו את את העוד כסף כדי לאפשר לעובדים בעלי מוגבלויות לעבוד. אסור כמובן, זה גם בחוק שוויון הזדמנות, אני לא דיברתי על זה קודם, אבל אסור לפגוע מעסיק, אסור לו לפגוע בעובד או במישהו שסייע לעובד, בתלונה, זאת אומרת אני התלוננתי על זה שיפלו אותי, או שבגלל המוגבלות, או בגלל דברים אחרים כמו שראינו בחוק שוויון הזדמנויות בעבודה, או סייעתי לקולגה בעניין הזה כי זה נראה לי מאוד חריג, ופתאום קיבלתי זימון לשימוע, או שהתחילו לעקוב אחרי הביצועים שלי, ופתאום אני לא עובד כל כך טוב, אני מפוטר על הרקע הזה, או שאני לא מקודם בגלל זה, זה כמובן אסור, כלומר עצם זה שעובד מתלונן ומנסה בעצם לקבל את הזכויות שלו מכוח החוק, זה כמובן נותן לו הגנה, זה לא נותן לו הגנה אם הוא לא עובד טוב, כן? אבל על עצם זה שהוא התלונן או סייע לעובד אחר להתלונן, על עצם זה לא ניתן לפגוע בו. לגבי הסעדים, זה דומה מאוד לחוק שוויון הזדמנויות בעבודה. קודם כל, פיצוי כספי, גם אם לא נגרם נזק של ממון, כלומר, גם אם העובד לא נפגע בסופו של דבר, הוא לא יכול להוכיח את הנזק שנגרם לו. וגם פה יש פסקי דין שמגיעים 20, 30, 40 ואפילו יותר, זה מאוד תלוי בנסיבות, זאת אומרת עשרות אלפי שקלים שיכולים להיות, להיקבע כפיצועים במקרה של פיתורים בניגוד לחוק, או בעצם אפליה בניגוד לחוק, וגם כאן יש אפשרות לקבל צו מניעה, כלומר עובד שמפוטר על רקע המוגבלות שלו, יכול להגיש בקשה לצו מניעה שימנע בעצם את הפיתורים, אם יוחלט שזה באמת, שהוא באמת בעל מוגבלות, קודם כל שלב ראשון, ושני שבאמת הוא פותר על הרקע הזה. אני חושבת שדווקא בתחום של אנשים מוגבלויות, האכיפה של יחסי עבודה יותר רלוונטית, ואני נתקלתי ביותר פסקי דין שאכפו יחסי עבודה בתחום של המוגבלויות יותר מאשר בשוויון הזדמנויות בעבודה. נכון, אני מסכימה. כן. בהחלט משהו ש... כן. נכון, לא רק פיצוי כספי, הרבה פעמים פיצוי כספי לא יעזור כאן, כי הבן אדם רוצה לעבוד, הוא יכול לעבוד, שוב, בהנחה שבאמת הוא מסוגל לבצע את התפקיד, והמוגבלות שלו לא מונעת ממנו לבצע את התפקיד. לגבי התאמות, רק אני רוצה להדגיש איזשהו גם פסק דין, שמישהו שהתקבל לעבודה נכה מאוד קשה, ובמהלך תקופת העבודה שלו, הנכות שלו בעצם חלה הידרדרות במצב הפיזי שלו, ואחוזי הנכות שלו עלו, הוא לא יכל כבר להמשיך לבצע, אני חושב שהוא היה קצין ביטחון או משהו, הוא לא יכל להמשיך ולבצע את התפקיד שלו, ולכן ההעסקה שלו הסתיימה, ושם נקבע באופן מפורש שהמעסיק לא עשה מספיק כדי למצוא תפקיד חלופי. כלומר, מאוד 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 חשוב שכשעובד כבר לא יכול לבצע את התפקיד שלו, וברור שזה לא, עצם זה שהוא לא יכול לבצע, על זה אין שאלה, חובה לעשות ניסיון אמיתי וכן כדי למצוא לו תפקיד חלופי. וזה משהו שכדאי גם, שם כהמלצה אופרטיבית, לתעד את זה, לבדוק משרות תנויות, לבדוק את ההתאמה, לקבל אישור מהעובד מה מתאים, לא תכף אני אכנס לזה קצת יותר בעניין של אי-כושר עבודה, אבל כן לעשות כל מאמץ למצוא תפקיד אחר שיאפשר להמשיך להשיג. כמובן, אין שום כוונה שתמציאו עכשיו תפקיד יש מאין, שתשאירו עובד סתם שלא עושה כלום, רק כדי שזה יחשב כהתאמה, ברור שלא, אבל אם יש תפקיד אחר שהוא יכול לבצע במסגרת המוגבלות שלו, כמובן שזה משהו שמצופה מכם לעשות. לגבי ייצוג בעלי מוגבלויות במקומות עבודה, אני מניחה שאתם מכירים את זה, צו הרחבה הוא כבר די ישן משנת 2014, הוא חל על מעסיקים שמעסיקים 100 עובדים או יותר, הצו בעצם מחייב, הוא מכוח חוק שוויון הזדמנויות לאנשים עם מוגבלות במקומות עבודה, הוא מחייב ייצוג הולם של אנשים בעלי מוגבלויות, נכון להיום זה 3% מקרב העובדים, הצו הזה הוא באמת לא פשוט ליישום, כי מאוד קשה למפות כמה עובדים בעלי מוגבלויות יש במקום העבודה, כי אתה לא רוצה לשאול את העובדים את זה, כי אחר כך
לחשב כמי שמפלה, וכמו שאמרנו, זו שאלה שאסור, תכף נדבר איך אפשר בכל זאת כן לקבל את המידע הזה. הצו הרחבה מחייב גם למנות אחראית תעסוקה לאנשים עם מוגבלות, הרבה פעמים זה מנהלות משאבי אנוש או מנהלי משאבי אנוש, שזה עוד אחד מהתפקידים שלהם, כי הם בעצם עוסקים גם ככה בכוח האדם ומכירים את כל המקומות והמקורות, ובאמת המטרה של אותו אחראי זה לנסות כמה שיותר לשלב בעלי מוגבלויות במקום העבודה, ולדאוג לנסות להגיע באמת לאותו ייצוג הולם של 3% מקרב העובדים. שנה אחרי שפורסם הצו, גם יצא איזה שהנחיות של ועדת המעקב שנותנות קצת יותר, כי אמרנו בעל מוגבלות, מי זה בעל מוגבלות, איך אני יודע אם העובד בעל מוגבלות או לא, אז יש הגדרה שהיא קצת יותר קלה ליישום. קודם כל, כל מי שיש לו 40% נכות מוכרת בביטוח לאומי, משרד הביטחון, מס הכנסה, משרד הבריאות, יחשב כבעל מוגבלות לצורך הצו הרחבה. כל מי שהוא נכה צהל, או עובד שעבר שיקום מקצועי לצורך השמה במקום עבודה על ידי הביטוח הלאומי, משרד הרווחה או משרד הבריאות. זאת אומרת, אלה בוודאות נחשבים כבעלי מוגבלות, וזה יותר קל, יותר מדיד. עוד דבר שנקבע, שאם אתה לא עומד באחוזים כמעסיק הנדרשים, אתה תחשב כמי שבעצם עומד בתנאי הצו, אם אתה תראה שיש לך תוכנית שנתית שהמטרה שלה זה לקדם בעלי מוגבלויות, כלומר אם נפתחת משרה אתה תיתן איזשהו יתרון לעובדים בעלי מוגבלויות, ודבר נוסף שזה גם חלק מהעניין, לפנות לגורמים שמתמחים בהשמה של עובדים בעלי מוגבלויות, זאת אומרת יש רשימה של משרד הרווחה, יש כל מיני גורמים שזה מה שהם עושים, אז אותו אחראי צריך לפנות מדי פעם כשנפתחת משרה שיכולה להיות מאוישת על ידי בעל מוגבלות, לפנות לאותם מקומות, להציג את דרישות התפקיד ולנסות ולגייס מראש כאפליה מתקנת מה שנקרא בעל מוגבלות לאותו תפקיד. בשאלת השאלות, איך אנחנו בעצם יודעים אם אנחנו עומדים באותם אחוזים? הכל מאוד מאוד רגיש, כל שאלה שאתה שואל יכולה אחר כך להתהפך נגדך, ויכולה להיות תביעה על זה שאתה מפלה בעל מוגבלות. קודם כל יש בעלי מוגבלויות שיודעים, שרואים פיזית, אנשים בעיות שמיעה, אנשים כיסאות גלגלים, דברים שבאמת אתה יכול לדעת שהם בעלי מוגבלויות. יש אפשרות לבקש מהעובדים שדווחו כמובן באופן וולונטרי, אי אפשר לחייב אף פעם, אבל אם מישהו מוכן ורוצה ואומר אני בעל מוגבלות, דרך אגב לפעמים זה גם משרת, לפעמים לא, אבל לפעמים זה גם יכול לשרת את העובד, הוא שם את זה על השולחן, אני בעל מוגבלות, ואז אולי הוא מקבל איזושהי הגנה שלא יפגעו בו בגלל המוגבלות שלו, אז ככה זה גם, יש מעסיקים שגם פועלים בדרך הזאת, אותו דבר אם מועמד לעבודה, אפשר להגיד לו, תקשיב, אנחנו יש לנו פה כמה משרות לאפליה מתקנת שאנחנו רוצים לקלוט בעלי מוגבלויות, אז אם יש לך איזושהי מוגבלות, ואתה מעוניין, אתה לא חייב לציין, אז אתה יכול לציין, וגם ככה אני יודע, אם באמת אותו מועמד ציין שהוא בעל מוגבלות, אני יכול, וקיבלתי אותו לעבודה, אני יכול בעצם להכניס אותו בגדר אותם 3% שאני מחויב להעסיק בעלי מוגבלויות. עכשיו, זה מאוד מאוד רגיש, והרבה מעסיקים קשה להם עם זה, אבל שוב, אם מישהו רוצה למדוד ולדעת שהוא באמת נמצא בתוך אותם אחוזים, אז יש כלים שאפשר לעשות כדי להגיע לזה. סליחה רק, כן. מיכל, למה כדאי הנושא הזה לקיים את החובות על פי צו הרחבה של הנושא של ייצוג הולם? כי הרבה פעמים זה גם עולה במכרזים. כן, במכרזים לגופים, של גופים ציבוריים, יש איזשהו תצהיר שתמיד חייבים למלא, קודם כל אם אתה כפוף לסעיף 9, שזה 25 עובדים, אם לא, אז אם אתה, זאת אומרת, אם כן, אם אתה מעסיק מעל 100 עובדים, ואם אתה באמת מעסיק מעל 100 עובדים, בדרך כלל אתה צריך לציין אם אתה פועל בהתאם להוראות חוק שוויון הזדמנויות לאנשים בעלי מוגבלות, ולכן, כדי להגיד את זה, לסמן את ה-X הזה שאני פועל, ולהרגיש נוח עם זה, אז כדאי מאוד שתהיה איזושהי תוכנית, איזשהו מתאר של תוכנית, שיהיה לך אחראי, שבאמת תבצע כמעסיק פעולות כדי לקדם את זה, ואז במסגרת אותו תציר עם, עם מעסיקים שמשתתפים כל הזמן במכרזים לגופים ציבוריים, שהם יוכלו לסמן את זה שהם באמת פועלים מכוח החוק, והם באמת עושים כל מה שצריך כדי
לשלב עובדים בעלי מוגבלויות במקום העבודה. ולכן חוץ מכמובן כל העניין החברתי, מוסרי, החברתי, המוסרי, כי כרגע אין סנקציות על מעסיקים שלא פועלים בדרך הזאת, אבל עדיין זה גם משהו שבאמת גופים ציבוריים מאוד חשוב להם שמי שנותן להם את השירותים עומד בעניין הזה. כאילו זה משהו שעוד איזושהי דרך שהמחוקק בעצם בדיוק מתמרץ מעסיקים להעסיק בעלי מוגבלויות. לגבי עובדים עם אי-כושר עבודה, זה מתקשר לנו שוב לעניין הזה, וזה משהו שעולה הרבה מאוד מהשטח. קודם כל, אי-כושר עבודה זה מצב כמובן שעובד לא יכול לבצע את העבודה שלו אופן מלא או חלקי בגלל המצב הרפואי. אז יש את המקרה הרגיל שזה מחלה, זה אי-כושר או זמני או קבוע לבצע את העבודה, שלפי אישור רפואי בעצם ממצאים רפואיים נובע ממצב בריאותי לקוי. יש מקרים של תאונות עבודה, תאונה שאירעה תוך כדי ועקב העבודה אצל המעסיק, ויש גם מקרים כמובן של אי-כושר שנגרם בנסיבות אחרות, לא מחלה ולא תאונת עבודה, כמו תאונה אישית או תאונת דרכים. אז בעצם יש נסיבות, וזה קורה הרבה, שעובדים נכנסים לאי-כושר או זמני או קבוע או חלקי או מלא, ואז השאלה איך מתמודדים עם זה. קודם כל לגבי התשלום, כמובן, כולכם מכירים, חוק דמי מחלה, צבירה של יום וחצי, עד מקסימום 90, או שכפוף הצו הרחבה, אז גם מעבר לזה, והתשלום בהתאם לחוק דמי מחלה, וזה כל עוד יש ימי מחלה כמובן בצבירה. תאונות עבודה, העובד מקבל מהביטוח הלאומי דמי פגיעה בעבודה, הביטוח לאומי חוזר למעסיק על 12 ימים הראשונים. אם אתם מעסיק שכפוף לתקנה 22, אז אתם בעצם חייבים לשלם את הדמי פגיעה לעובד ישירות, ואחר כך לתבוע מהביטוח הלאומי את ההחזר. ואם מדובר בתאונת דרכים, אז בעצם חוק דמי מחלה לא חל, אלא אם כן זה בדרך לעבודה או ממנה, ואז זה נחשב כתאונת עבודה וביטוח לאומי משלם, אז יש פיצויים מכוח חוק פיצויים לנפגעי תאונות דרכים. אז בעצם זה התשלום. אבל מה קורה כשיש היעדרות ממושכת? זאת אומרת, עובד נפגע בתאונת עבודה, או שהוא חולה, או שהוא נפגע בתאונת דרכים, והוא בעצם נעדר תקופה מאוד ארוכה, הוא פה ניצל את כל ימי המחלה שלו, את כל הדמי פגיעה, והוא עדיין לפי אישור רפואי לא יכול לחזור לעבוד. אז כמובן, בצד הזכויות מול המעסיק, אם הוא ניצל את כל ימי המחלה, הוא בעצם בסוג של חופשה ללא תשלום, הוא עדיין יש לו את הזכות להיעדר, יש לו אישור רפואי, זה היעדרות כמובן שהיא מוצדקת, אבל אין לו את הזכות לקבל שכר, זה בעצם דה פקטו זה חופשה ללא תשלום. אפשר כמובן לפנות, קרן פנסיה, ביטוח אובדן כושר עבודה, במקרים מסוימים גם ביטוח נכות בביטוח לאומי. זה מבחינת התשלום. עכשיו מבחינת איך מתנהלים עם כל העניין הזה. דיברנו קודם על חוק שוויון הזדמנויות לאנשים בעלי מוגבלות. זאת אומרת, אתה לא יכול, כאילו הרבה מעסיקים אומרים, אוקיי, הוא לא נמצא פה, הוא לא נמצא תקופה מושכת, אני לא יודע מתי הוא יחזור, לא יחזור, יושב לי על תקן, נגמור עם הסיפור הזה. אז לא, כמו שאמרנו קודם, יש את חוק שוויון הזדמנויות שמאפשר בעצם לחייב גם לבצע את ההתאמות, וגם לא להפלות על הרקע הזה. זאת אומרת, לא לפטר אך ורק אם העובד כרגע נדרש להחלים, הוא לא נמצא בעבודה, תקופה של חודשיים, שלושה, משהו שכן נראה באופק, אז כן מצופה שתחכה, תמתין כמעסיק ותשלב אותו חזרה בעבודה ככל שאפשר. אבל מה קורה? טוב, פה זה סיום העסקה על פי חוק אסור, אז זה פחות... מה קורה אם העובד ממציא אישורים רפואיים חודשיים, שלושה, ארבעה, כבר שנה, אין שום צפי לחזרה לעבודה, ברור לי שהוא לא יחזור לעבודה, יש לו אישור רפואי מרופא תעסוקתי שאין לו כבר את האפשרות להמשיך ולבצע, נניח זה עובד ייצור, הוא כבר לא יכול לבצע, הוא לא יכול לבצע או כן יכול לבצע תפקיד חלופי. מה שפה מאוד חשוב לעשות לפני שמתחילים בכל התהליך הזה של סיום העסקה, לקרוא לאותו עובד לפגישה, אוקיי? להגיד לו, תקשיב, יש פה אישור רפואי שאומר שאתה לא כשיר לבצע את התפקיד הזה. בוא נבחן אם יש אפשרויות לתפקיד חלופי, אם זה בכלל רלוונטי מבחינת האישור הרפואי. ככל שזה רלוונטי, אפשר להציע תפקידים חלופיים, העובד כמובן רשאי לסרב, ואז במקרה הזה בעצם זה לא פיתורים ולא התפטרות, זה בעצם סיום העסקה על רקע אי-כושר. זאת אומרת, אני רוצה להעסיק את העובד, העובד רוצה לעבוד, אבל יש פה איזשהו משהו שגורם שלישי שלא מאפשר בעצם סוג של סיכוי של חוזה העבודה, לא מאפשר בעצם להמשיך לקיים את חוזה העבודה, המצב הרפואי של העובד לא מאפשר את זה,
ולכן אם אין תפקידים חלופיים, או שהעובד לא יכול לבצע תפקידים חלופיים, או שהוא סירב בעצם לתפקיד חלופי, ויש אישור שהוא לא יכול לבצע, גם לא יוכל לבצע בעתיד הנראה לעין את התפקיד שלו בגלל המצב הרפואי, ניתן לסיים את העסקה. כמובן צריך לעשות את זה בצורה מאוד מאוד רגישה, ורק כשברור שהוא לא יכול לחזור ושאין שום תפקיד אחר, אז ניתן לסיים את העסקה של העובד ולאפשר לו למצות את הזכויות שלו מול גורמים אחרים. נהוג לתת פה הודעה מוקדמת על אף שזה לא פיתורים או התפטרות, אבל כן לתת עוד איזושהי תקופת התארגנות לאותה עובד, אפילו שהוא הרבה פעמים זה אחרי היעדרות מאוד מאוד ארוכה של שנה, שנתיים ללא תשלום. ולמרות שבמילא הוא לא יכול לעבוד בתקופת הודעה מוקדמת. הוא לא יכול לעבוד. אז כאן איזה גרייס כזה. זה גרייס, בדיוק. זה לא משהו שבהכרח מחייב מכוח החוק, כי החוק מחייב לתת הודעה מוקדמת לפני פיתורים. ופה אמרנו שזה לא בדיוק מקרה של פיתורים, כי אני לא רוצה לפטר את העובד, הוא פשוט לא יכול להמשיך ולעבוד. ולכן הרבה מעסיקים, ואני גם ראיתי פסיקות שכן התייחסו לזה ואמרו, יש מקום לתת את ההודעה המוקדמת. אבל זה לא משהו, כן, שהוא חד משמעית עולה באופן מפורש מהחוק, אבל זה משהו שכן נהוג, כמובן לא בפועל, לתת את זה כחלף. ובמקרה כזה, איזה אישור אני נותן, איזה הודעה על סיום יחסים, פיתורים, התפטרות, או רק הודעה שהיא ניטרלית על סיום יחסים? במקרה הזה, זה סיום העסקה על רקע אי כושר. זאת אומרת, שזה יהיה ברור שזה לא פיתורים, יש עובדים שגם מתפטרים, התפטרות על רקע מצב בריאותי. אז זה לא בעיה. נכון. הבעיה היא כשהעובד לא, אז כשהעובד מצפה שהמעסיק יפטר אותו. הוא לא אומר, הוא לא רוצה לחזור לעבודה, אבל הוא לא רוצה ליזום את האקט של הסיום יחסים, והוא מצפה שהמעסיק יפטר אותו. פה אנחנו נתקלים הרבה פעמים בבעיה, בגלל הנושא הזה, גם של אנשים מוגבלויות. נכון. אז עובדים מאוד חוששים לאבד זכויות. זאת אומרת, הם יודעים שהם לא יכולים כבר לעבוד, והמעסיק אומר להם, אוקיי, אז בואו תתפטרו, כי זה גם התפטרות שנחשבת כפיתורים לצורך חוק פיצוי פיתורים, אם אין סעיף 14, אז תהיה זכאות לתשלום פיצויים מלאים, ועדיין, וזה גם, יש זכאות לדמי אבטלה, זה אחד מהחריגים שלמרות שאתה זה שיזמת, העובד יזם, זה יחשב כנסיבה מוצדקת, ותהיה זכאות לדמי אבטלה מהיום הראשון בלי תקופת ההכשרה, עדיין הרבה מאוד עובדים חוששים לאבד זכויות, ולכן הם אומרים, אני לא מתפטר, בוא תפטר אותי. ואז מעסיקים מפחדים לפטר, כי הם אומרים זה חשב כאפליה, גם לא נעים לי לפטר עובד, חולה, כושר, ולכן הכי נכון זה באמת להגדיר את זה, זה לא פיתורים, זה לא התפטרות, זה בעצם סיום העסקה על רקע אי כושר, העובד נחשב כמפוטר לצורך כל הזכויות, המעסיק נחשב, לא נחשב כמי שמפטר, הוא יכול לתת באמת ההודעה מוקדמת, או חלף הודעה מוקדמת באמת כדי לסייע לעובד, או בגלל הספק אם צריך לתת או לא, וזה בעצם ככה מסיים את יחסי העבודה בצורה הכי נכונה והכי מכבדת, וזה כמו שאמרתי קודם, צריך להקדים לזה כמובן שיחה, שוב, לא קוראים לזה שימוע, כי לשימוע יש קונוטציה מאוד חזקה של פיתורים, וגם העובד מה הוא יכול לבוא ולהגיד, כאילו, הוא לא יכול לבצע את התפקיד, הוא יכול לבקש תפקידים אחרים, אבל בכל מקרה באותה שיחה אנחנו כמובן נבחן גם אפשרויות חלופיות, ולכן זה סיום העסקה על רקע אי כושר, וזה בעצם, זה המצב האמיתי והנכון שמשקף בעצם את הסיטואציה הזאת. ולעניין של ההודעה המוקדמת, כדי שבגלל שמדובר בהודעה המוקדמת שהמעסיק נותן, אז הוא יחשד לכאורה כמי שפיטר, אז אולי בעניין של ההודעה המוקדמת לפנים משורת הדין או משהו כזה נכון. לציין? או ממענק הסתגלות. או ממענק הסתגלות, כן. דווקא. נכון, או איזשהו מענק, בדיוק, כדי שמעסיקים שחוששים שאחר כך יתאבו, התאבו על זה שהם פיתרו עובד בעל מוגבלות, אז בהחלט אפשר לתת לזה איזשהו טייטל אחר, כדי לסייע לעובד מצד אחד, ולא להיות באיזושהי חשיפה מהצד השני. בדיוק. Okay. טוב, אני חושבת שבזה סיימנו, אנחנו תכף נבדוק אם יש למישהו איזשהן שאלות. אם יש לכם שאלות, אז אתם מוזמנים כמובן לשאול. אוקיי, okay, אז השימוע, זו שאלה טובה. אני תמיד מייעצת שבמקרה של אי כושר לא לקרוא לזה שימוע, אלא זימון לשיחה על רקע אי כושר, ולכתוב בהמשך לאישור הרפואי שהמצאת לנו מיום כך וכך, שאינך מסוגל לבצע, לחזור ולבצע את התפקיד שלך, אנחנו רוצים לבחון איתך אפשרויות אחרות ולזמן אותו לשיחה. לא לתת לזה את הטייטל של שימוע. ומיכל, ואם הוא אומר, אני לא מרגיש טוב, אני לא יכול עכשיו לבוא במועד שזימנת אותי, איך מתייחסים למצב כזה, שהעובד גם כן הרבה פעמים לא משתף פעולה? נכון.
היום הקורונה לימדה אותנו שאפשר לעשות הכל בזום, מרחוק, זאת אומרת, אפשר להגיד, אין שום בעיה, נקיים את השיחה בזום, שיחת טלפון, אתה לא צריך לצאת מהבית, הכל בסדר, אנחנו נעלה אותך על הזום ונקיים את השיחה הזאת, יש מעסיקים שעושים אותה טלפונית, שוב, תמיד מזמנים פרונטלית למקום העבודה, נותנים לעובד את האפשרות, אבל אם הוא אומר, אני לא יכול כרגע, אני קשה לי לצאת מהבית, זה, מבחינתי זה, זה בעיה, אז לתת לו את האופציה, או לעלות על הכתב כמובן, את ה... להגיד, אני יכול לבצע כך וכך, או כמובן, שיחת טלפון או בזום. זאת אומרת, זה משהו שבהחלט מקובל, ורואים שעושים את זה, בטח אחרי תקופת הקורונה, שראינו שהכל אפשרי מרחוק, וזה לא בכך פוגם בזכויות של העובדים. כן, אם זה בזום, אז רואים את הבן אדם, ומקבלים את התחושה שלו, את טונציה שלו, את איך שהוא נראה, איך שהוא מרגיש, וזה מאוד עוזר לקבל אחר כך את ההחלטה, אז זה בהחלט אופציה שהיא קיימת. אוקיי. טוב, אז אם אין עוד שאלות, אז תודה רבה לכם. תודה רבה לכם, ואת המצגת אפשר? כן, את המצגת אפשר גם. מישהו שאל, אוקיי, טוב, תודה רבה.